שירים, יש לי בלב מנגינות, יש לי בכיס החולצה כוכבים, ובראש יש מיליון מחשבות, ועוד יש לי ויש לי המון הפתעות, אלף סיפור ואחד. שרק לא יבואו פתאום הגדולים לקלקל לי את כל המשחק. יש לי, יש לי, יש לי, לה לה לה, יש לי, יש לי, יש לי, לה לה לה, יש לי, יש לי, יש לי, לה לה לה, יש לי, יש לי, יש לי. מוזר, היה נדמה לי שמישהו קורא לי. מיקי, מיקי. אה, זה הקול של שלומי. זה הקול של שלומי. שלומי, איפה אתה? שלומי? טוב. אם ככה... שברו את הכלים, אז אני יוצא. אבל אני קורא לכם את השיר מחבואים של לאה גולדברג. משחקים במחבואים רוח ושמש שני רעים. נחבא השמש העירום מאחורי אבי מרום. הרוח רץ ומחפש על הר וגבע מטפס, הופך גלי המים, עולה עד השמיים. אל בין העננים מציץ, אל הצדדים אותם מאיץ, אבל השמש חיש מהר, מוצא לו אב ענן אחר. נואש עייף הרוח, הגיע עת לנוח. אזי השמש רץ, יצא, מסך העננים חצה, קרניו דפקו על ראש הברוש, אחד, שתיים ושלוש. והוא צוחק בין העלים, היי, היי, שברו את הכלים, ובשמחה זורח השמש המנצח. ספק שהוא נוגע בשבילי, רק בשבילי. החתול הומה בנחת, איזה יום, איזה יום. החמה היום זורחת, כל היום, כל היום. מדגדגת בקרניה את אוזני חתלתולי, אין ספק שלך קרניה בשבילי, רק בשבילי. כלנית קטנה אומרת, איזה יום, איזה יום. החמה היום בוערת, כל היום, כל היום. מלטפת, מטפחת את עליי וגבעולי, אין ספק שהיא זורחת בשבילי, רק בשבילי. החמה בשחוק סוקרת את יופיו של העולם, אור קרני כך היא אומרת לכולם. מה יש? מה קרה, אפרת? שלומי דרך לי על הרגל. שלא היה בכוונה. אתה יכול לפחות להגיד סליחה. סליחה. הייתי אתמול בבית הדודה. אמרתי שלום ואמרתי תודה. אמרתי סליחה ובבקשה. שאלתי תמיד, זה מותר? את מרשה? ואינני יודע כיצד זה קרה. לפתע נכנס בי הילד הרע ואמרתי, את טיפשה. ואימא הסמיקה מאוד ואמרה, גד, תתבייש, זה היום ונורא. ואבא אמר, באמת, זה לא צחוק, תלמיד כיתה א' נוהג כתינוק. איך אסביר להם שזה לא אני, זה הילד הרע שנכנס לי בפנים.
תמיד הוא נכנס בי בלי שום עזרה, הילד הרע. שיחקתי אתמול בחצר עם יוכבת. נתתי לה אוטו שלי ורכבת, נתתי לה לזכות בגולה הכי אדומה והכי גדולה. ואינני יודע איך זה קרה. לפתע נכנס בי הילד הרע, דחפתי אותה והיא נפלה. אמא שלה כעסה ואמרה, פרא אדם, איום ונורא. וסבתא שלה יצאה ואמרה, אל תבכי, את יודעת שגד ילד רע. אז אמרתי לה, חמורה. באמת, זה היום, הם אינם מבינים. זה הילד הרע שנכנס לי בפנים. תמיד הוא נכנס בי בלי שום עזרה, הילד הרע. לך מפה אני מבקש אותו, כי אני רוצה לגרש אותו. אבל הוא נטפל ונטפל. כבר ניסיתי הכל, אבל אין לי ברירה. מה לעשות בו בילד הרע? ואולי, כשקצת אגדל, הוא יעזוב אותי וחסל. אני חושב שאני מכיר את הילד הרע הזה. אני חושב שכמעט כולנו מכירים אותו. עוד מעט יתחיל לרדת לנו גשם. איזה יופי! כאן פרחים יפרחו! הקרקום! הקרנית! והקינטון! למה לא סיפור? אתם יודעים, לאה גולדברג כתבה גם סיפורים יפים. אני מוכן לקרוא לכם סיפור אחד. רגע אחד. אתם יודעים מה? למה שלא נשחק אותו? יופי! דירה להשכיר. אפרת, את תהיה התרנגולת. דניאלה, את תהיה... מה את רוצה? את תהיה הקוקייה. שלומי, אתה החתולה הכושית. אני החתולה? אתה החתולה הכושית, למה לא? ובועז, אתה תהיה הסנאית. נילי, את תהיה הדיירים החדשים, מדי פעם תשני את דמותך. בסדר? אתם מוכנים? אז נתחיל. בעמק יפה, בין כרמים ושדות, עומד מגדל בין 5 קומות. ומי גר במגדל? בקומה הראשונה תרנגולת שמנה. כל היום בביתה על משכבה מתהפכת. היא כל כך שמנה שקשה לה ללכת. בקומה השנייה, קוקו, גרה קוקייה, קוקו. כל היום היא מהלכת עושה ביקורים, כיווניה גרים בבתים אחרים, קוקו. בקומה השלישית, חתולה כושית, נקייה, מגונדרת, על צווארה יש לה סרט. בקומה
בקומה הרביעית גרה סנאית בשמחה ובנחת, אגוזים מפצחת. ובקומה החמישית גר מר אכבר, אך לפני שבוע ארז חפציו ונסע איש איננו יודע לאן ומדוע. כתבו דרי המגדל שלט, תקעו מסמר מעל הדלת וקבעו שלט בקיר, דירה להזכיר. והנה, בשבילים, בדרכים, בכבישים, אל הבית באים דיירים חדשים. ראשונה באה נמלה, לקומה חמישית עולה, קוראה את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים מכל הדירות השכנים, עומדים מסביבה, מסבירים לפנים. הנאים החדרים בעינייך? נאים. הנאי המטבח בעינייך? נאה. הנאי המסדרון בעינייך? נאה. אם כן, שבי איתנו, הנמלה. לא, לא אשב. למה? השכנים אינם טובים בעיניי. איך לגור אני, הנמלה, בבית אחד עם תרנגולת עצלה? כל היום על משכבה מתהפכת, מרוב שומן קשה לה ללכת. נעלבה התרנגולת, והנמלה הלכה לה. הלכה הנמלה, באה הארנבת. חיש מהר עולה לקומה אחרונה, קוראה את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבה, מסבירים לפנים. הנאים החדרים בעינייך? נאים. הנאה המטבח בעינייך? נאה. הנאה המסדרון בעינייך? נאה. אם כן, שבי איתנו, הארנבת. לא, לא אשב. למה? השכנים אינם טובים בעיניי. איך אשב פה? אין לי 20 ארנבות עם קוקייה מפקירת הבנים. כל בניה גדלו בקינים זרים. כולם עזובים. כולם מופקרים. מלא כך ילמדו מהם ילדיי. נעלבה הקוקייה והארנבת הלכה לה. הלכה הארנבת, בא זמיר. שר הזמיר בכל רינה, עולה הזמיר לקומה האחרונה, קורא את השלט, פותח הדלת, מסתכל בדירה, בקטלים, בתקרה. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבו, מסבירים לו פנים. הנאים החדרים בעיניך? נאים. הנאה המטבח בעיניך? נאה. אם כן, שב איתנו. לא, לא אשב. השכנים אינם טובים בעיניי. כי איך אשב פה בשלווה ובנחת, הוסנאית כל היום, אגוזים מפצחת. עולה כל פיצוחם עד לב השמיים, איום ונורא, מחיש אוזניים ואוזניי. רגילות לקולות אחרים, רק לשירים ולמזמורים. נעלבה הסנאית והזמיר הלך לו. הלך הזמיר, באה יונה. חישקל עלתה לקומה אחרונה, קוראה את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים אליה כל השכנים, עומדים מסביבה, מסבירים לפנים. הנאים החדרים בעינייך? החדרים זרים. הנאה המטבח בעינייך? נאה המטבח אך אינו מרווח. הנאה המסדרון בעינייך? המסדרון אפל, מרובה בעצל. ובכן, לא תשבי איתנו? אשב אשב, בחפץ לב, כי השכנים טובים בעיניי. התרנגולת, טובת קרבלת, הקוקייה יפהפייה, והחתולה כל כך נקייה. והסנאית בעלת אגוזים, יודעת לחיות חיים עליזים. רואה אני כי נוכל לחיות ביחד. בחברה טובה, בשלום ובנחת. שכרה היונה את הדירה, ויום יום הומה היא בחדרה. כך בעמק יפה בין כרמים ושדות עומד מגדל בין 5 קומות, ובמגדל גרים עד היום שכנים טובים חיי שלום. מי זה גר? מי זה גר בקומה השישית מתחת לגג האדום? בקומה השישית תחת גג אדום מתגורר האדון חלום. ומדוע לא יוצא מביתו, לא יראה את פניו כל היום? הוא עסוק עד מאוד. הוא עבד ועמל כל היום, האדון חלום. האמנם לא ידעתם עוד מה מלאכתו? האדון חלום הוא צייר גדול.
יש לו בד גם נייר בקומה השישית, אפרונות וצבעים ומכחול. מהנץ החמה הוא יושב ומצייר אנשים וצמחים וחיות והרבה דברים שהיו באמת ושלא יכולים להיות. לפרקים הוא בודה מליבו אגדות ויושב ומציירן כל היום. והנה בתמונות יצורים משונים שרואים אותם רק בחלום. ובערב נשלמת תמיד מלאכתו, הוא לוקח את כל תמונותיו ויוצא מביתו לחלק מתנות לישנים, לגדולים ולטף. ודאי גם הלילה יביא לכולכם מתנות, החלום הצייר. אם תראו תמונותיו בעיניים סגורות, הלא תספרו לי מחר. ושם הוא מצא מתנה נחמדה שאימא החביאה אתמול מילדה. צחקת ילדי בחלום והוא יחייך ועיניים יפקח אבל החלום נעלם ונשכח ודי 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 החיות שוכחות את חלומן בבוקר? אני חושבת שלא. איך את יודעת? אולי מחר חולמות בלילות. בתוך הגן בבצחוק ואומר לכוס בתן נו
הגדולות שיחקו איתן בג'ולים וגולות ובכל, בכל זכו האיילות ממהיר אותה נמשחר משנתן לא הפיר ולא הקור ולא הטן לא ארנה חבל שכל החלומות היפים נגמרים. זה חבל, אבל אין דבר. אפשר לקחת ספר ולהפליג על כנפי הדמיון ממש כמו בחלום. כל זה היה, לפני הרבה שנים. בים הפליגה אונייה ולה שלושה תרנים, שלושה תרנים לאונייה ומפרסי זהב, ועל סיפון האונייה טווס יפה זנב. שלושה תרנים לאונייה ומפרסי זהב, ועל סיפון האונייה טווס יפה זנב. שלושה תרנים לאונייה ומפרסי זהב, ועל סיפון האונייה טווס יפה זנב. והטווס הדור מאוד ועל זנבו כתובים גם מזמורים גם אגדות בשפת הכוכבים, ומלאכים ודייגים במעגל גדול ממזמוריו מתמוגגים שרים אותם בקול. שלושה תרנים לאונייה מפרסי זהב ועל סיפון האונייה טווס יפה זנב. שלושה תרנים לאונייה מפרסי זהב ועל סיפון האונייה טווס יפה זנב. שרים את שיר הכוכבים קוראים האגדות, ולגלים השובבים חדים אלפי חידות, ודגי זהב יפי סנפיר מן המצולה עולים לשמוע אגדה ושיר על נדנדת גלים. שלושה תרנים לאונייה מפרסי זהב ועל סיפון האונייה טווס יפה זנב. שלושה תרנים לאונייה מפרסי זהב ועל סיפון האונייה טווס יפה זנב. וכך שרים המלאכים גדול הוא בעולם, יש בו פרחים, יש בו חופים, יש יבשה בים, יש בו גלים, יש בו חופים, יש שקט גם סופה, אך מאלפי דברים יפים ההפלגה יפה. שלושה תרנים לאונייה ומפרסי זהב ועל סיפון האונייה טווס יפה זנב. שלושה תרנים לאונייה ומפרסי זהב ועל סיפון